יוני, חבר שלי יוני, אתה ביקשת ואני מקיים את ההבטחה. שלחת לי הודעה בבוקר, מה שלום היהלומים? אז הנה היהלומים. אני רק עכשיו התפניתי, עשיתי איזו עבודה במטבח אצלי בבית, אז הנה תסתכל. זה היהלומים גודלים. בוא נגיד שהם נולדו ב-16.9, אנחנו פחות משנה, עוד מעט שנה. הם כבר בסביבות ה-12, קצת יותר. הנה הם פה. עכשיו, מה עשיתי? קודם כל, בואו ניתן להם קצת ציצה, היו ילדים טובים היום. היו ילדים טובים, ניתן להם קציצה שהם מאוד אוהבים. יש בקציצה מרכיבים טובים מאוד, הכל מפורט באתר. הם אוהבים קציצה. אוכלים, נהנים, מבסוטים. זה אחד, שתיים. הופה. אחד מהם בא לכאן, נקבה, יחד עם הסנק. אנחנו נייצר כאן, דג שהוא מאוד יפה, והוא נקרא בלו סקורפיון, הוא יקרא בלו סקורפיון, זה אחד. שתיים, ההמשך שלהם נמצאים פה. זה זכר גדול, יפה. הוא כבר ממש גדול, הוא הולך להיות הייבאדי מטורף. יחד עם זה וזה, הם אותם אחים, יש פה עוד סנק אחד, כאמור אני רוצה לעשות בלו סקורפיון. אני בכוונה שמתי סנקים, הסנק הזה הוא זכר, בכוונה שמתי אותם, זאת נקבה, זה זכר וזה זכר, כדי שיהיה מלחמות, אוקיי? פה לא מגלה, כאן לא כדאי, כאן יש לי משהו גם יפה, לא משנה, עזוב. אנחנו נתמקד בבלו דיימונד שביקשת. אז הנה היהלומים, יוני היקר, תהיה מבסוט, הכל בסדר. יאללה, אח שלו.